שחיין צעיר בן 14, ועם יושב ראש איגוד השחייה. נראה אם הם מוכנים כבר, בוא נגיד להם שלום. סימון דוויץ, יושב ראש איגוד השחייה, עמרי לזרוב, הוא שחיין מכבי אוסו קבעתיים, שלום לשניכם. בוקר טוב, שלום לכם. עמרי, אני רוצה להתחיל איתך. בן 14, אבל כבר שחיין תחרותי, פוטנציאל אולימפי ישראלי, אני כבר יכולה להניח, ואתה בעצם משותק מפעילות ספורטיבית. כן, אנחנו, אני שוחה באמת במכבי אוסו גבעתיים, ואני יודע שאני ועוד אלפי שחיינים בכל הארץ, שנורא רוצים לשחות ונורא אוהבים את זה, זה נורא חסר לנו, אנחנו לא יכולים לשחות. כמו שאמרתם, יש פה בריכה כלור, הנגיף לא שורד בכלור, ברור את זה, רופאים, אין על זה אפילו, אין מחלוקת על זה. אנחנו שומרים על מרחק, אנחנו מתאמנים בקפסולות קבועות, בחזרה הקודמת לשגרה, זה הסגר הראשון, לא היו הדבקות בכלל, בכל אגודות השחייה בכל הארץ, אלפי שחיינים, אפס הדבקות. זה באמת, זה נורא, נורא קשה לנו, גם זה פוגע בנו כשחיינים, זה מעט את הקצב שלנו שאנחנו צריכים להשתפר בעובדים. ואפילו אומרי, אתה נקטת באמת יוזמה, כתבת הודעה, הודעת אס-אמס, וואטסאפ, לפרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, מה כתבת לו? כתבתי לו, באמת אנחנו, קיבלתי את הטלפון שלו, ובאמת זה נורא חשוב לנו המאבק הזה, שאנחנו רוצים לחזור ולשחות, ששוב, אין את ההדבקה לא אפשרית במים, שפגיעה היא כפגיעה קשה לשחייה הישראלית, ולנו כשחיינים, שבאמת אין לנו, אין זה נורא קשה לשחות ככה, ושאנחנו באמת מבקשים שלפי ההיגיון, שמאפשר את הפתיחה של בריכות השחייה, שיאפשרו לנו את הדבר הזה, כי זה נורא קשה. כן, זה נורא קשה, וזה פוגע גם בסיכויים שלכם בהמשך, כי בעולם זה ממשיך. סימון, אני רוצה לעבור אליך, סימון דוידסון, אתה, מעבר להודעה הזאת, עשית פנייה רשמית למשרדי התרבות, למשרדי הספורט, למשרדי הבריאות. מה אמרת להם, והאם אתה מצליח להבין למה זה אסור? בוקר טוב. אנחנו, חוץ מפניות, באמת יומיומיות למשרד הספורט, למשרד הבריאות, למשרד ראש הממשלה, אנחנו בעצם פועלים בכל השטח. אנחנו לקחנו איתנו את כל השחיינים ואת כל ההורים ורתמנו אותם למאבק הזה, שהוא מאבק, אני מדבר עכשיו לא על הנחמדות ועל הלב טוב שלהם, על ההיגיון. מדובר על ענף ספורט שכמו שהילד החמוד, השחיין החמוד מגבעתיים ציין, מתאמן כל השנה בקבוצה סגורה עם מאמן קבוע, ללא שינויים בתוך הקבוצה. גם בסגר הקודם חזרנו לאימונים בקפסולה סגורה, אפילו קיימנו תחרויות במשך שבוע שלם לכל השחייה הישראלית בקפסולות סגורות, אפס נדבקים, האימונים נמצאים בתוך בריכות שמחוטות על ידי כלור, שגם בבתי החולים כשהם רוצים לחטא את כל הנושא של החיידקים והקורונה משתמשים בכלור, ואנחנו דורשים להחזיר את השחייה התחרותית למים. עכשיו אנחנו לא מדברים על המגזר הרחב, אנחנו מדברים על 7,700 שחיינים רשומים באיגוד השחייה שמשתתפים באגודות, ב-67 אגודות, כשהמאמנים שלהם מאמנים ערכיים ואנשי חינוך, ששומרים על הבריאות של הילדים, אנחנו לא מכחישי קורונה, ואנחנו לא פועלים כנגד החוק, אבל אנחנו טוענים טענה שהיא מאוד מקצועית והגיונית, מה שהרבה מאוד פרופסורים טוענים, וגם גרוטו עצמו, הבריכה היא לא מקום מסוכן, הבריכה היא המקום הכי בטוח כשעושים ספורט. אז אנחנו פשוט, לכל האנשים שאנחנו פונים, לפוליטיקאים, אנחנו פשוט לא מקבלים התייחסות, לא מקבלים התייחסות, כן. ואנחנו מרגישים שפשוט אנחנו מזנחים. אני רוצה לשאול אותך קצת לטווח הארוך, כמה דבר כזה, מניעת ספורט תחרותי בענף הזה בישראל, יכולה לפגוע בענף השחייה כולו הישראלי לטווח הארוך? אז צריך להבין ששחייה זה ענף שונה מכל הענפים. בכל ענף אחר אפשר עדיין לעשות פעילות מחוץ לבית, שהיא קשורה לענף. שחייה, ברגע ששחיין לא נמצא במים, יום-יום, וצריך להבין, השחיינים האלו מתאמנים פעמיים ביום, בוקר, ערב, רובם, וחודש וחצי להיות בלי שחייה, מחזיר אותם חצי שנה אחורה. אני כבר לא מדבר על ההשמנה, ואני לא מדבר על תופעות אחרות, אבל מבחינת השחייה עצמה, זה אומר לגמור קריירה למאות ספורטאים. זה אומר שאם אנחנו מדברים 3 שנים קדימה למשחקים האולימפיים, אנחנו נהיה ריקים משחיינים, אני לא מדבר כבר על לוס אנג'לס, אבל בכל העולם שוחים, אין מדינה בעולם שסגרו את השחייה. לא קיים דבר כזה. כן, טוב, סימון. רק במדינת ישראל. כן, זה באמת לא מובן ולא רציונלי. תודה, סימון, על הדברים. תודה רבה גם לך, עומרי.